עם ישראל, רבותיי, לא אמור להיות נגרר, עם ישראל אמור להיות גורר, אור לגויים, רבותיי, כל העולם צריך להסתכל עלינו בקנאה ולהגיד, תראה איזה עם זה. תסתכל איזה גודל של עם. תראה מה זה גודל של עם, עם שיש להם תורה, עם שיש להם מצוות, עם שיש להם ערכים, עם שיש להם מוסר, עם שיש להם דרך ארץ, עם שיש להם עוצמה כזאת שאין דברים כאלה בעולם. אין דברים כאלה בעולם, תראה איזה שבת יש להם. הם מוכנים למות בשבילה, רבותיי, תארו לעצמכם, תעצרו שנייה. תארו לעצמכם, רבותיי, כל שבת מדינת ישראל שקט, במה אוטו אחד אין בכביש, כמו ביום כיפור. יש אנשים, אני זוכר, ראיתי אנשים ברחובות חילוניים, וואו, ראית, אין לנו מכוניות בכביש, איזה שקט. ביום כיפור, אני אומר, מה אתה מתלהב? בוא לחשכונות חרדיות בבני ברק, זה כל שבת. מה, יש דבר כזה? לא! מה לא? יש דבר כזה. תעצרו שנייה ורבותיי, תחשבו, מדינה שלמה, כולם בליל שבת, אתה הולך, אתה רואה את כולם על הכבישים, הולכים לבית הכנסת. תחשבו על זה, כל הארץ. חוזרים עם תליתות בשבת בבוקר לבית הכנסת. כל הכבישים מלאים. בית הכנסת מלאים. אצלי בבית, במניין שלי, או במניינים חרדים אחרים, אתה עולה בשבת, אתה לא צריך לעלות, הרגליים מרחקות אותך לבד, אתה נושם, מהנשימה אתה מרגיש כאילו חוט קשור חלף, לוקח אותך לקומות. למה? החמין של, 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 של משפחת כהן, של לוי, של... אתה עולה למעלה, אתה עף, ריח של חמין. קומות אחרי, מה אתה הולך? מה אתה מריח? מה אתה ריח שם? כשהשכן עושה על האש בשבת, בושה וכלימה. אתה מריח שבתון. אתם יודעים, יש לי אחד התלמידים, קוראים לו הרב יורם גרחי, השם ישמור אותו ביהוד, השם יברך אותו. אז הוא סיפר לי, אומר לי, הרב, תראה מה זה חמין. יום אחד אומר לי, הרב, בשבת אני קם בבוקר. בן שלי, רבי שמואל, סיפר לי, זה אישה אחת. קמה בבוקר יום שבת, היא עובדת בעירייה, היא שכחה של שבת, נסעה לעירייה, פתחה את הדלת, יושבת מחכה, לא מבינה למה אף אחד לא מגיע. שכחה של יום שבת. הוא קם בבוקר, שכח של שבת, בארבע לפנות בוקר, הוא בא להדיק את האור בשירותי, הוא נעצר. אומר לי, ירחתי את החמין, אמרתי, מה זה חמין? שבת. החמין הזכיר לו ששבת היום. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה עולה במדרגות, אתה מריח את השבת. אתה הולך ברחוב, אתה רוחש את השבת. רבותיי, תחשבו על זה, איזה אור לגויים. תארו לכם כל העולם, גויים, ערבים, אינדיאנים, מסתכלים, רואים אותנו, שומרים שבת. אתם יודעים איזה יראת כבוד היה להם אלינו? יש לכם מושג כמה גוי בז לנו בגלל שאנחנו מחכים אותו, אנחנו חקיינים זולים בלבוש שלו, במוזיקה שלו, בתספורות שלו, במלבושים שלו, כל הנהגה גויית באוכל שלהם. תגיד לי, למה אתה מחכה אותו? מה, כל כך רע לך? כל כך רע לך? אני מנסה לראות גוי שיחכה יהודי, את זה עוד לא מצאתי. למה אנחנו צריכים לחכות אותם? אני לא מצליח להבין את הדבר הזה. מה כל כך רע לך בעם שלך, במורשת שלך? למה אנשים הולכים לחקור בתור ילדים צעירים, לחקור תרבויות זרות בצעירותם? נוסעים לכל העולם לחקור תרבויות זרות. למה אתה לא חוקר את התרבות הכי עמוקה בעולם, הכי שורשית, שקוראים לה יהדות? להכיר את עצמך, את השורשים שלך, לא של איזה שבט אימקה, אינדיאנים, בררה, מה מעניין אותך? לכל נותנים ביטוי, רבותיי, חוץ מלעצמנו. הלו, אתה אמור להיות אור לגויים, אתה אמור להיות אחד שהם יחקרו אותך, שהם יחפשו אחריך, שהם יבינו מי אתה, שהם יקנאו בך. ונקדשתי בתוך בני ישראל, ונקדשתי בתוך בני ישראל ולא תחללו. את שם קודשי, נקדשתי זה קידוש השם, ולא תחללו את שם קודשי, רבותיי, זה חילול השם, לא נחלל שם שמיים.